ועכשיו אנחנו מארחים באולפנינו בירושלים את הפרופסור אשר כהן מאוניברסיטת בר אילן, שלום לך. שלום וברכה. אם אני לא טועה ואם אני זוכר נכון, הרבה פעמים אירחנו אותך באולפן ושימו אותך במרכאות, אתה בנטיסט גדול, אבל ראית מה קורה בחודשים האחרונים, אתה בא עכשיו מהדיון בכנסת שרוצים שם להוציא את עמיחי שיקלי, מה ראית שם? תראה, קודם כל יכולים להגיד שאני הייתי בנטיסט, ואגב, זה בסדר שיגידו שאני שיקליסט עכשיו, אבל יש לי רק דבר אחד. אני תומך באנשים ובמועמדים בכפוף לאידיאולוגיה. לא בכל מחיר ובכל תנאי, כי זה הם רק במישור האישי. אז לכן הייתי שם היום. היית בזה בסיפור של עמיחי שיקלי, כן, ובדיון, כן. בוועדה? הוציאו אותך, לא? הוציאו אותנו, ואגב, פה צריך להגיד משהו. בכנסת אין היום פעילות. הפעילות היחידה כמעט בכנסת היום היא רק בוועדת הכנסת. היה בקלות ניתן להעביר את זה לאולם גדול, הרבה יותר גדול, ולהכניס את כולם. אלא מה? אם היו מכניסים את כולם, היו רואים למי יש יותר. לשיקלי יש את כל פעילי ימינה ומועמדים מהרשימה, ומה יש לצד השני של בנט. וראיתי גם שפרץ עימות שם בחוץ בין אנשי ימינה לשעבר, לבין המנכ״לית של המפלגה. תראה, לא ראיתי את האימות הזה, אבל היו בחוץ כמה אנשים שנשארו עם בנט, אבל אני חוזר על השאלה ששאלתי את בנט בטוויטר לפני שבוע. אנחנו חתמנו על תמיכה בשיקלי מועמדים מהרשימה. כמה מועמדים מהרשימה עד מקום 20, אתה יכול לחתים על מכתב היום, זה הכל, אני שואל את זה שוב. יפה. עכשיו בואו נשאל פרופסור אשר כהן, זה לא סוד שבחודשים האחרונים, אתה מאוחזב, וזו מילה, ככה זה בלשון המעטה. למה בחודשים האחרונים? שנה. ממש מאז הקמת הממשלה, או כן, שנתת לזה צ'אנס? למזלי, יש לי הוכחה, כן. כי אני אעשה את זה בדיוק ביום השנה, בחמישה למאי, בשנה שעברה, כתבתי וואטסאפ שהגיע גם למתן כהנה, גם לנפתלי בנט, וכתבתי בדיוק מה הולך להיות בשנה הזאת, כולל אירועים. הכל קרה, זה הכל. אני עוד שבוע זה יפורסם. כל מה שמתרחש, כן, עם כל... בעיקר מהשמאל? כתוב מה יקרה עם השמאל ואיך האווירה תהיה ומה קורה ועל שם מי כל זה יירשם. כן? יפה, ואני שואל אותך בכל זאת, בסדר? אתה יודע מה, היום לא חושדים בנו שאנחנו בנטיסטים גדולים, בסדר? בוא נהיה עניינים. אומרת היום השרה איילת שקד, תראה לי דבר אחד פרופסור אשר כהן, שפגענו בצביונה היהודי של מדינת ישראל, שעשינו משהו נגד הימין, שקרה פה איזה משהו גדול שלא קרה בשנים האחרונות. מה אתה עונה לה? אז קודם כל אני אענה ברמה העקרונית, שכל אלה שאומר... זה שוב חוזר לטענה מדהימה, שאני כמועמד בימינה, וכתומך בימינה משתגע, אבל ביבי, קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, נכון שהרבה דברים קרו אצל ביבי, אבל סליחה, אני בדיוק בשביל זה הצבעתי ימינה, כדי שזה לא יחזור לביבי. אז להגיד לי עכשיו, אבל ביבי זה לא רלוונטי, אבל בוא אני אגיד לך גם עניינית לפי נושאים. תגיד לי, תראה מה קורה עכשיו סביב כל הסמכויות של מה שקורה במשרדו של בני גנץ ביהודה ושומרון. אנחנו מדברים על הנושא של בנייה ב-C, ומה עם אביתר, ומה קורה בחומש וכל זה. מה קרה? אנחנו לא רואים מה קרה, אנחנו רואים מה קורה, לא מה קרה. תסתכל עוד מעט, המצב ביהודה ושומרון הוא בלתי הפיך. בואו נעבור לתחום אחר. ארבעה שופטים בבגץ. יש מיליון ואחד דברים, שהרבה דברים יידרדרו, כן? ואפשר לראות את זה. אז להגיד, מה קרה? הנה מה קרה. אני שואל את איילת שקד, שהייתה שרת המשפטים, איך אנחנו מתקנים את ארבעה שופטים האלה שנכנסו עכשיו? הרי ייקח שנים לתקן את זה. את כל המבנה של בית המשפט. אז זה שמאל או ימין? פרופסור אשר כהן, מה עכשיו ימינה היו יכולים לעשות איילת שקד, או שאתה חושב שצריכים עכשיו לפרק מיד החבילה, או שאתה נותן להם איזו אפשרות לתקן. אם הם הולכים לעשות חמישה דברים, אתה חוזר לתמוך בהם? תן לי את החמישה דברים שחשובים לך, שאם הם עושים אותם, אז הממשלה הזאת היא בר תיקון, ברת תיקון. א', אני לא חשבתי, מה זה ברת תיקון? יש דברים שהם לא ברת תיקון. אתה חושב שהיום צריך לפרק את כל החבילה מיד? כיום, במצב שהגענו אליו אחרי שנה, התשובה היא כן. התשובה היא כן. כי אני כבר לא יכול לתקן שום דבר בבית המשפט האלה. נכון, אם מחר תגיד לי, תקשיב, מחר יוצאים במבצע אכיפה ובשטחי סי לא תהיה בנייה פלסטינית ופותרים את הסוגיה שלי ותאר בתחום של ימין. אם אתה אומר לי שעכשיו חוזרים לנושא המשילות בנגב או מפסיקים את הסימטריה כל שבוע, אני מזכיר לך, מישהו מוציא, וזה לא חשוב אם זה יאיר לפיד, ראש הממשלה הבא,
או זה שר לביטחון פנים, מוציא לי את הסימטריה הזאת. קיצונים משני הצדדים, אלימות מתנחלים, כל הדברים האלה, שלא רק שים להם. אתה היית הרבה ושוחחת רבות עם נפתלי בנט בשנים האחרונות. מה קרה לנפתלי בנט לדעתך, להערכתך? אני, תראה, קודם כל מאוד קשה לדעת מה קרה שם לפני שנה מבחינת התפתחויות הדברים, יש כל מיני גרסאות, אבל אני חושב שמה שקרה זה מהרגע שנוצרה הזדמנות שהוא יהיה ראש ממשלה, זה הפך לעיקר. אני לא רוצה, כי אני לא יודע להגיד כמה היה מתוכנן מראש וכל זה, אבל בתוך המהלכים, מהרגע שנוצרה איזושהי הזדמנות להיות ראש הממשלה, הוא אמר אני אלך על זה, ומין גם אמירה כזאת, אני אלך על זה וכבר יהיה בסדר. אלא שמיד אחרי זה כתבתי, זה לא יהיה בסדר. כי עם 7 מנדטים אי אפשר לתפקד כראש ממשלה, מה שנקרא בפועל. זה פשוט לא הולך. זו בעיה משטרית, לא קשורה לצד פוליטי כזה או אחר. נכון, ודיברת על זה גם אצלנו באופן. כן, אין אפשרות כזאת. אין אפשרות כזאת, בוודאי לא, כשעושים את זה, נגיד, הרי ישבתי פה באולפן, באתי כמועמד של ימין, אצלך, יש לי שאלה, הדובר ישב בצד, הוא תמיד הלך עם כל המועמדים, נכון. היה שם דף מסרים, אוקיי? יש לי שאלה, כמה מדף המסרים הזה היה המסר, אנחנו נימה בחירות חמישיות, או לפיד לא יהיה ראש ממשלה, ולא נלך עם רם, ולא נלך עם ארץ, ותקום ממשלה לאומית, ונעדיף ממשלה לאומית. זה המסרים שאמרתי לך פה. עכשיו, אני אמרתי זה כמובן בגלל שאני חושב כך, אבל אמרתי כי זה מה שכתוב בדף המסרים. אז עכשיו אתם באים ומדברים על משהו אחר, או אומרים ששיקלי פורש, פורש ממה? אתם פורשים. ואתה מאמין לבצלאל סמוטריץ', או לא משנה אם זה בצלאל או מישהו אחר, שהייתה אפשרות להקים ממשלה ימנית, אבל מהרגע שנפתלי בנט זיהה שהוא יכול בקונסטלציה כזו או אחרת לכבוש את כיסא ראש הממשלה, הוא מחר הכל בעצם. אני לא יודע להגיד לך בגלל שבאמת קשה לדעת מה היה, ויש כל מיני גרסאות עם הסוגיה הזאת, אבל כל יום שחולף, אני מאמין יותר ויותר שעבדו עלינו. עבדו עלינו זה אומר 2-3 אנשים, עבדו על כל השאר ברשימה ועל הבוחרים ובשלבים האלה, אבל לא יכול להגיד לך שיש לי הוכחה. יש לך איזה ציפייה, נכון להיום, ממישהו ברשימה שיקום ויעשה מעשה? אני לא יודע אם אביר קארה מסוגל לעשות את זה, אבל מישהו אחר? תראה, אני לא יודע מה להגיד לך. הרי אם אני מדבר על זה שהולכים ונשארים נאמנים לדרך, אז כולם אמורים לעשות את זה. ממתן כאן אין לך ציפייה, למשל. אין לי ציפייה, כי הוא על בסיס חברות אומר, אני באש ובמים עם נפתלי בנט, וזה לא משנה מה האידיאולוגיה. עכשיו, פרופסור כהן, מה צריך לקרות? האם אתה רואה מפלגת ימינה חדשה, מתחדשת, קונסטלציה, מפלגה חדשה? זה הדבר הכי חשוב. תראו, אני רוצה להגיד משהו על שיקלי, כסמל. המשבצת של שיקלי, בלעדיה, אין שלטון למחנה הלאומי. אני רוצה להזכיר לכולם מתמטיקה. בוא נניח שהמפלגות החרדיות בבחירות הבאות לא 16, לא 16, 17 מנדטים. נתתי להם עוד אחד, 2. בוא נניח שסמוטריץ', הפעם בלי עזרה של הליכוד, לא 6, אלא 7-8. אחרי כל זה הליכוד יצטרך להשיג לבד 36 או 7 כדי להגיע לשלטון. חברים, זה כמעט בלתי אפשרי. מישהו צריך, המשבצת של שיקלי חסרה, אגב אני טוען, גם היסטורית אפשר להראות את זה, המשבצת הזאת של ימניים, שתמיד מישהו סוחב אותם אל המחנה השני. את זה צריך לעצור, לכן המשבצת של שיקלי היא חסרה גם מעשית. זאת אומרת, זה לא נכון להגיד אשר כהן, שמימין לליכוד צריכה להיות רק מפלגה אחת כמו מפלגה של סמוטריץ', שכל השאר יצביעו לליכוד. לא, כי אז אתה אומר לי שאין מצביעים, ושנינו יודעים שהם קיימים, יש לא מעט מצביעים, שהם ימניים, אם תשאל אותם, אבל אנחנו לא נצביע ליכוד, ואנחנו לא מוכנים להצביע סמוטריץ'. המצביעים האלה קיימים, אלא שבמקרה שלנו הם פשוט נגנבו על ידי גדעון סער, על ידי בנט וכן הלאה. המשבצת הזאת היא קריטית להשגת השלטון של המחנה הלאומי. ואגב, שגם לא יגידו לי, וואי, אבל זה תמיד נכשל. אני, אתה יודע, אני אומר את זה אפילו להפך. תשימו לב, כשהמשבצת הזאת נפלה כמו התחייה, המחנה הלאומי איבד את השלטון. כשהימין החדש נפל ב-2019, איבדנו את השלטון. המשבצת הזאת חסרה לעצם השלטון של המחנה הלאומי. איך לעשות את זה? צריך לחשוב. פרופסור אשר כהן, תודה רבה לך שתרחת והגעת כאן לאולפנינו. תודה רבה לכם.